ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ9-10. תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלא. הלאה, ערב טוב. מה קורה? בסדר, ברוך השם, מה שלומך? ברוך השם, הכל בסדר? כן, התרגלתי לראות אותך כבר עם זקן, זהו, זה כבר נהיה רגיל. כן. אמא התרגלה? אמא לא התרגלה. בסדר. אמא שלי כל יום הייתה אומרת לי כמה אני מעולה אחרי כל שידור, ומאז שיש לי זקן, אני לא מפרגנת. אני ארים אליה טלפון, אני אנחם אותה. לא, מה אני יכול לעשות? אבל אמא זה אמא, אין מה לעשות. אמא זה אמא. אמא זה אמא. ארז תדמור! מה קורה? בסדר גמור. מה חדש? מה... לא ידעתי את מי יותר ימני פה לשים, כאילו, יש לי פה קונספט... יכולים להתחלף באמצע. לא יודע... נחליף כל אייטם. אתה נמצא בעמדה שאתה צריך להיות יותר ימני ממנו, כן? אני חושב שאני יותר ימני מארז. פעם זה היה הפוך, אבל נראה לי איבדתי את הסבלנות. ימין חלש. בסדר, אז ארז תהיה עדין. בסדר, אין לנו אישה היום, זה מבאס. אני נהייתי קצת... נהייתי קצת זה... לא? לא. פמיניסטי נהייתי. כי בגלל שאני מקבל את זה שאם אני סופר ימנים, סופר מזרחים, סופר דתיים, סופר חרדים, סופר זה, אז צריך לספור גם נשים, בסדר, אני מקבל את זה. אהבתי. אז מחר בעזרת השם, ברה לקרומבי! מה קורה? קשח יציב. מה? לא יודע, קורונה וזה, גל שני, בלגן. טוב, תכף נדבר על זה, בסדר, אוקיי. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה נמצא איתנו, הוא ולא אחר, ביני אשכנזי, איש הדמרקר. כן, מה נשמע ביני? אין תלונות. אין תלונות? לבינתיים. הכל טוב? הכל סבב. בסדר, ברוך השם. שמאלן בלי. לא, אני חושב שאני פה, זה פוגע, זה לא בלי. אין תלונות, מה? השמאלנות בכלל היא בלי, אבל אנחנו מביאים את הטובים ביותר. אוקיי, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, ואם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. בריאות במשרד הבריאות, הפרופסור סיגל סדצקי, הודיע היום על סיום תפקידה. במכתב ארוך שנשלח למנכ״ל משרד הבריאות עם מותחת ביקורת חריפה על התנהלות משרד הבריאות, בטיפול בגל השני של הקורונה. את הגל הראשון אפיינה מנהיגות מקצועית וערכית, ששמה את חיי האדם בראש ומעל לכל שיקול אחר, כתבה סדצקי. לצערי, מזה מספר שבועות מצפן הטיפול במגפה איבד כיוון, למרות התראות שיטתיות וסדורות במערכות השונות, ובדיונים בפורומים שונים, אנו צופים בתסכול בשעון החול של ההזדמנויות הולך ואוזל. על רקע זה הגעתי למסקנה שבתנאים החדשים שנוצרו, ובהם דעתי המקצועית לא מתקבלת, אין ביכולתי עוד לסייע להתמודדות אפקטיבית לבלימת התפשטות הנגיף. טוב, הקורונה מפילה חללים, עכשיו הפילה את סדצקי. ליצמן הלך, ברסי הלך, עכשיו סדצקי הולכת, לא ברור, נתניהו נשאר, יש בלגן, יש קורונה, אין כסף, הכסף לא מגיע לאנשים, רק חצי מהמאה מיליארד הגיע. מתן, תתחיל בבקשה. חייב לספר לך, לפני עכשיו התוכנית, אני מדבר עם ארז, אולי בהשראת הספר שלך, מצביע ימין ומקבל לשמאל, אז אני דווקא חושב שזה טוב שהיא עזבה, כן? התחלפה הנהגה, נבחר מישהו אחר, הוא מביא את האנשים שלו, ואם אתה לא מסכים עם הדרך, אתה צריך ללכת... אבל מה שקורה פה בחמישה שבועות האחרונים, או כמה שזה לא יהיה, זה או חודשיים, חודש, כמה זמן זה כבר קיים? נבחרת ישראל עלתה לא טוב למחצית השנייה של המשחק נגד הקורונה. בוא, יש הרבה מחציות כנראה. אפשר להתאפס וללכת ולהבקיע גולים. אבל אתה עושה הנחות... שיהיה בסדר. אתה עושה הנחות שאתה אומר לא טוב. זה לא לא טוב, זה גרוע מאוד. האווירה היא שאין מנהיג, אף אחד לא מנהיג את הגל השני. אופה, דברים קשים, דברים קשים נאמרים פה באולפן. לא, חבר'ה, יש שני ביביסטים, אל תחסרו עליי, אני מבקש. אנחנו לא אומרים פה דברים כאלה באולפן. כן, לא, אבל צריך להגיד את האמת. בוא תמשיך. אני אומר לכם, אם אני בתור בן אדם שהכי פרגן למנהיגות בסבב הראשון, שבוע שעבר החזרנו עובדים, השבוע אמרו לנו רגע אחד, יש לנו גל שני, אנשים מפטרים קמפיינים, אני למשל בן אדם שיש לי עובדים. זה המקיפה, מה אתה רוצה? לא, אבל יש תחושה שאף אחד לא מנהל את העסק, קבוצות לחץ מושכים את זה לכל כיוון שהם רוצים. בוא אני אתן לך דוגמה, יש לי לקוח שהוא אומן, הוא סגר הופעה, שילם כסף, פרסומים והכל, 250 איש. פתאום ביטלו את האישור על התאספות עד ל-50 איש. הוא היה צריך לבטל, שנייה אחת. עכשיו, מה קורה? ברידינג יש אישור עד ל-800 איש. למה? כי יש להם לוביסטים יותר טובים, ויש קבוצות לחץ יותר טובים. אומרים, לא, הם קיבלו אישורים מיוחדים, ויש החרגות. אבל מה האומן הזה ששילם 10,000 שקל על קמפיין בסופו של דבר? מה תגיד לו? ועשו חזרות ועשו דברים. התחושה היא שאף אחד לא מנהל את העסק. אין מנהיגות. בפעם הראשונה היה מנהיגות. אי אפשר לגזור מהמיקרו. התחושה שלי שאנחנו נעים פה מהר מדי ממניה לדיפרסיה. אנחנו היינו לפני חודש, כולם באופוריה, מהממשלה, דרך הדרגים המקצועיים.
עד הציבור היינו באופוריה של ניצחון, עכשיו אנחנו נעים עכשיו לדיכאון של קריסה, אנחנו עוד לא בקריסה. אני לא הייתי באופוריה של ניצחון. אנחנו צריכים, יש מה לתקן, בסוף זאת מלחמה ארוכה, אסור לנו פה ממניה לדיפרסיה, צריך לנהל את זה, אנחנו מתמודדים עם משהו חדש, לתקן תוך כדי תנועה, החודש האחרון... יולי אדלשטיין, כן, הוא זה שקצת הקריב אותה, ועם כל הכבוד היא משלמת על הטעויות של השר הקודם. מסדצקי. כן, או סגן השר הקודם. ועם כל הכבוד היא הייתה הדמות היחידה שראית בטלוויזיה. מה הקשר למספר השרים אבל? זה לא קשור למספר השרים. היא וברסי היו הדמויות היחידות, היחידות. שהסתכלת ואמרת, אני סומך עליהם, אני יודע מה הם מדברים. לא, לא, אני שמחתי על ביבי. בימי, אני מבקש. תמיד. אל תיקח לנו, אני תמיד שמחתי על ביבי. זה ברור, זה ברור. כל ערב הייתי יושב, צופה במסיבת עיתונאים שלו, הרגשתי שיש מנהיג, שהוא יודע מה שהוא עושה. כולם עלו. בחודש האחרון, אתה יודע מה שיעשה אותו מסיבת עיתונאים. לא, אבל הוא מדבר פה על משהו שהתחושה של חלק מהאנשים, שהעסק יצא משליטה. לא, אבל תראה, כולם צריכים לקחת אחריות. כולם יכולים לבוא ולומר שלמחצית השנייה עלינו לא טוב. אני זוכר את נתניהו, את תעשו חיים. ואנחנו כחברה, ראינו ברשתות החברתיות, ראינו ברשתות החברתיות איך אנשים העלו ממועדונים ומסיבות וכולם רצו ולחגוג. זה גם לא בסדר, כולם עלו שעננים. עכשיו זה הזמן, שוב, לא ממנה לדיפרסיה. אנחנו במלחמת עולם כלכלית ובריאותית. במלחמת עולם, תסתכל גם על צ'רצ'יל, יהיו לו תקופות יותר טובות, יהיו לו תקופות פחות טובות. ככה זה עובד, אנחנו צריכים. ומי שיחליף את סדצקי הוא יותר טוב? כן. אנחנו לא יודעים את זה. 93, הייתי צוער במשרד החוץ, ליוויתי את ראש ממשלת נפאל כשביקר בארץ. הוא הלך להיפגש עם יושב ראש האופוזיציה, בנימין נתניהו. מאוד הפתיע אותי. נתניהו אמר לו, ראש ממשלה בישראל צריך להיות שתי קדנציות בלבד. אמר לו, ראש ממשלת נפאל, למה? הוא אמר לו, כי אחרי זה הוא לא ירצה לעזוב. הוא יחגיש כמו דיקטטור. ומה שאנחנו רואים עכשיו, נתניהו הפך לדיקטטור ולא פחות. דיקטטור, דיקטטור. לאיכונים הם התנגדו, לסגירה של המשק הם התנגדו. עכשיו לחוק שנותן לממשלה סמכויות, בלי שהכנסת צריך לכל דבר אשר בגלל המצב חירום הם מתנגדים. כל דבר הם מתנגדים. איך אפשר לנהל ככה מדינה? אי אפשר להחזיק את המקל. איזה כוחות יש לנתניהו. אי אפשר להחזיק את המקל בשני קצותיו. גם להגיד הדברים תקועים, לא זזים, בירוקרטיה, סחבת, פרוצדורות, וגם להגיד למה אתם מקצרים תהליכים. עכשיו תחליטו. עכשיו במצב במצב שאנחנו נמצאים, חייבים לקצר תהליכים, חייבים לתת לממשלה את היכולת לנהל את הדברים. כל מי שעיניו בראשו צריך להבין את זה, והבחור הזה הוא בלבלן מוח ושחקן, ואני לא מאמין למילה שיוצאת לו מהפה, וזה על העניין של אלי אבידר. חותם על כל המילים שאתה אמרת, אבל אני שואל אותך שאלה אחת פשוטה. אם יש תקנות לשעת חירום, אז למה צריך לעשות תקנות ספציפיות לשעת חירום לקורונה? זה לא נראה טוב. עובדתית, עד עכשיו ראו שזה לא... למה לא? לא הצליחו לעשות תיקונים. רגע, מה הבעיה? למה לא? כי זה תקדים מאוד מסוכן. כי כל פעם עכשיו שיקרה משהו, כל פעם עכשיו שיקרה איזה משהו, הרי אנחנו מדינה שכל 10 שנים יש בה מלחמה, אז כל פעם יש פה מגיפה של פעם ב-100 שנה. המגיפה והמדינה, אוקיי? אבל עדיין, אני אומר לך. מאמר בארץ, היה הוא מאמר בארץ של חמי שלב, קץ הדמוקרטיה ממש, הוא כבר מתאר בדיעבד איך בחסות הקורונה הפכנו... די, תפתיעו רציניים, תפסיקו עם הכישורים שהם מגולה. גם האיכוני שב"כ זה היה קץ הדמוקרטיה. תענו לי על זה, לא. והפסיקו את האיכונים. הם מטמטמים פה אנשים, מטמטמים את האנשים והגורים. שנייה, אז מה התפקיד של הכנסת? באמת, אני שואל אתכם, עם כל הכבוד, הרי אתם כל הזמן אומרים משילות, משילות, נבחרי הציבור הם אלה שיקבעו. איך אתם יכולים לחשוב על זה? כשאתה צריך להגיב, זה לגיטימי לחלוטין שהממשלה הייתה יכולת להגיב בצורה מיידית, ואם הכנסת שמבקרת, והכנסת שמבקרת, זה יכולה לעצור, זה בדיוק מה שנקבע היום. אבל הם לוחצים על הברקס. בערה לי בבקשה. בהמשך לאייטם הקודם ולביקורת שאמרתי פה, אם יש לי ביקורת על נתניהו, זה לא שהוא לא מנהל יותר, שהוא מנהל יותר מדי, אלא בדיוק הפוך, שהוא לא מנהל מספיק. אני אומר לנתניהו, בפעם הראשונה סמכנו עליך. נכנסת, ניהלת, אמרת לנו שאתה יושב, היינו רגועים. אני אומר לראש הממשלה, מה קרה לך? אני רוצה להראות לכם משהו. תנהל את זה. תסתכלו ציוץ של אלדד יניב מהיום. נתניהו היה בסוף רק דבר אחד. עשור מופלא.
ואני אחראי שזה קרה. אתמול זה נגמר העשור, ויש אחראי נתניהו שהתעקש לנהל את הכל לבד עם יועצים שאסף בחוץ עם פקידים, שלא יקשיב לאף אחד, שלא ניצל את הזמן למנות פרויקטור לאומי שיכין את החורף ויבנה בדקות ולחלק כסף לאנשים. אתמול הכל נשבר. עכשיו אני רק שואל, אם היה לו עשור נפלא, למה שיגעתם את המוח אחרי העשור? למה הרגתם לו? ירדתם לחייו, הרגתם אותו כל היום, יום, יום, שעה, שעה, בעשור הנפלא הזה. עכשיו זה כמו המשל של אשת הדייג. עוד ועוד ועוד ועוד, והיה עשור נפלא. ופסגה שכלכלית ומדינית ופוליטית ומעצמתית והכל טוב, עכשיו פתאום נזכרים בשומים ובבצלים. כן, קמפיין דמורליזציה יש 10 שנים ועכשיו הוא מתהפך. עכשיו מתה הדמוקרטיה. עד עכשיו היה טוב, עכשיו מתה הדמוקרטיה. זה כמו שמתגעגעים לבגין, הרי עוד 30 שנה הם התגעגעו לנתניהו, בימי נתניהו. ממשלה מנופחת, אי אפשר לקבל החלטות. פה פתאום מעבירים איזה החלטות, אוי ואבוי, זה קץ הדמוקרטיה וזה קץ הדמוקרטיה. עכשיו אני רוצה רק להראות לכם את ההבדל בסגנון. נפתלי בנט, ולא משנה מי חושב עליו דבר כזה או אחר ברמה הפוליטית, אבל זאת הפוזיציה החיובית, הוא מנסה להקנות רעיונות טובים, פוזיטיביים למשבר הקורונה. והיית רוצה אותו בעלה של המשבר הזה. ויש את הסגנון של אלי אבידר, של לבוא ולהגיד קץ הדמוקרטיה ודיקטטורות. זה סתם. זה לא ענייני, זה סתם. בנט באופוזיציה משחק אותה, מביא אלטרנטיבות. יאיר לפיד, זה להגיד כל היום, תורים בעיתון. אפשר לעשות אופוזיציה רצינית. שבנט יכנס פנימה, אם כל כך אכפת לו מהעם, הוא אומר לשירית אביטן, אני תוך ארבע שבועות ממגר את המחלה הזאת, אז בבקשה שיתכבד וייכנס כבודו, ימגר. בוא, זה לא כל כך שנתניהו מכניס אותו כל כך. קודם כל, בקשר לנתניהו, אני אומר לנתניהו, מה שאני אומר להורה, שאני רואה בקניון, שהוא הולך והילד שלו רוצה ממנו משהו והוא לא רוצה, והילד מיילל ומיילל, ואז האבא כמעט נשבר, ואני אומר לו, התפקיד של הילד זה לילל ולבכות ולמרח את החיים, והתפקיד שלך בתור הורה זה להגיד לו מה נכון ומה לא נכון. אני לא מקבל את התירוץ הזה שהיה לחץ וקבוצות לחץ, ולכן פתח... מה בא לו? כולם רוצים להקוט איתך. גם כאן, ניסים, אנחנו נמצאים לא בדיוק במגבלות שמשרד הביטחון, משרד הבריאות אינך, אנחנו צריכים להיות מצומצמים יותר, נכון שאנחנו בשטח פתוח, צריך להיות פחות, עם פחות אנשים. לאבא אני גם אבדה שהדברים האלה קורים כפי שאנחנו מבקשים, אין דרך אחרת, אנחנו חייבים, חייבים לשמור על הנחיות משרד הבריאות. כל הכבוד. אוקיי, אוקיי. אז השרה מירי רגב הייתה באירוע, היא ראתה שיש יותר אנשים, היא אמרה שזה לא בסדר. ומה לא עשו לה בטוויטר, מה לא איזה רפש. בצדק. סדצקי משלמת את המחיר של השר ליצמן ושל השר יולי אדלשטיין, זורקים אותה מתחת לגלגלים של האוטובוס ומגיעה. אבל היא עירה, היא ראתה, מה הייתה צריכה לעשות? לסגור את האירוע? לא, מה הייתה צריכה לעשות? מה הייתה צריכה לעשות? אתה שואל אותי באמת מה הייתה צריכה לעשות? לבוא עם המנכ״ל שלה, לעשות את כל היחס שהיא אוהבת ולהתפמפם, לגזור את הסרט, ובטח לא להוציא 200 אלף שקל בזמן שהעצמאים פה נחנקים. לא, 200 אלף שקל על סלילה, על חנוכת מחלף. חוסר דוגמה אישית. זאת חזירות. אתה כל הזמן מתבכיין פה, אתה כל הזמן, אתה מבין? ככה נראה פופוליזם, שאתה יושב פה כל הזמן ואומר, ככה נראה פופוליזם, כל הכבוד, אתה מביא את המעגל הזה. מיותר, בתקופה כזאת מיותר להוציא 200 אלף שקל על אירוע כזה, ומיותר לזרוק על ההנחיות. זה חודש וחצי, תקציבית של אהרון ורק ואשתו, בואו גם נכניס את זה לפרופורציה. מה זה קשור? אני אגיד לך מה זה קשור. מה זה קשור? זה לא רלוונטי, זה לא רלוונטי. זה בדיוק כמו הזמן, של משרד הבריאות. הגיע הזמן בי להכניס את היד לכיס של הפנסיות התקציביות, עשרות אלפי אנשים שמקבלים בתור 60 ו-70 ו-80 אלף שקל בחודש. אין בעיה, זה לא רק אהרון ברק. המגזר הציבורי חטף, המגזר הפרטי חטף פה, כיסחו לו את כל הצורה. זה לא רק אהרון ברק אבל. שנייה, אבל הוא אומר דברי טעם, הגיע הזמן שגם המגזר הציבורי ייכנס מתחת לאלונקה, והגיע הזמן שהמקום הכי שמן במגזר הציבורי, שזה הפנסיות התקציביות, יקצץ שם ולקצץ חזק. וזה הסכים, אבל למה אתם לא מתייחסים לעובדה שהפרה את ההוראות של משרד הבריאות וחוזר? למה אתה לא מפרגן? אבל למה אתה לא מפרגן ואומר כל הכבוד לשר בממשלת ישראל שעומד עליו ואומר, חבר'ה, מה שקורה פה לא בסדר, לא יקרה יותר. זה גם קצת גילוי של אחריות, אחרי זה ראיתי את כל הצייצנים. אבל בסוף זה להקטין ראש ולהתנהג כאילו הכל רגיל, זה החטא. מה שהיא עשתה זה בסדר גמור, לא מבין מה אתם מחפשים. מה, שהיא הפרה את הוראות של משרד הבריאות? היא לא הפרה, היא אומרת בעצמה. לא, היא ראתה שזה לא בסדר, והיא ראתה שזה לא יקרה לה. מה שקורה פה זה בדיוק הפופוליזם במיטבו. הרי ההוראות האלו תפסו את כולנו לא מוכנים, אף אחד לא ידע, קבעו חנוכה של מחלף באשקלון. יפה מאוד, הממשלה הזאת עשתה דברים יפים. 200 אלף שקל זה גם לא סכום גדול. אגב, תראו איזה ציוץ שלום עכשיו צייצו בתגובה לדברים שלה. מביך. השרה מנותקת רגב מוציאה 200 אלף שח על טקס שמתקיים בניגוד להנחיות. לא מפתיע שהיא גם מקדמת סיפוח בניגוד לדעת בכירים במערכת הביטחון ובניגוד לרצונה.
מביך, מביך, לא רלוונטי. אנחנו יודעים שהסיפוח רע לישראל די מחר. הנה, אני אומר לך, מביך, לא רלוונטי. מביך, לא רלוונטי. אבל בוא נגיד בכל זאת, ששלום עכשיו, כן, ארגון שהעתיד שלו נמצא מאחוריו, אוקיי? סתם ארגון, הסיבה היחידה שהוא חי, זה בגלל כספים של ממשלות זרות. די כבר, די כבר, נו, תגיע לנקודה. מה די כבר? אתם לא מוכנים לחשוף את התורמים הזרים שלכם. אתם לא מוכנים לחשוף את התורמים גם לכם. אוקיי, אוקיי. מדהים שהקדוש ברוך הוא ממשיכים לממן פה סוכנים זרים. אז זה היה. א', תודה. א', תודה על הפתיחה, היה מעניין. שוב, אני מתנצל שאין לנו אישה היום פה, זה אני מתחבר לצד הנשי. אני מתחבר לצד הנשי. יש לנו חרדי, יש לנו ציונות דתית שמאלני, יש לנו דברים, שלא תגידו שאין כלום. יש משהו. ניפגש אחרי הפרסומות. אוקיי, אגב, לא דיברנו, כשדיברנו על סדצקי, מישהו קרא את הפוסט ש... וואו, שהיא... לא נגמר. מה זה היה? באמצע. זאת האישה שהייתה אחראית על הבריאות שלנו, היא חושבת שמישהו יכול לקרוא פוסט לא, כזה מה, ארוך? לא, זה פוסט ברמה, חלק מהדברים שם עושים סדר. לא קראת, אבל. קראתי יותר מחצי. אתה לומד מזה. אתה קורא, באיזשהו שלב התייאשתי. באיזשהו שלב, אתה יודע, אתה ממהר, אתה אומר, אני חייב לסיים, אבל אתה רואה, זה לא נגמר. אני איך שהבנתי שמישהו אמר שזה מאוד ארוך, ראיתי כמה זה ארוך, אמרתי יאללה אני לא מתחיל אפילו, אין לי כוח בשביל הדברים האלה. טוב רבותיי, אבל יש חוץ מקורונה עוד כמה דברים מסתבר בעולם, בואו נמשיך הלאה. עכשיו הכל ברור, לא לחינם הלך גנץ אצל מנדלבליט ובנה לו חומה בצורה סביב מערכת אכיפת החוק והמשפט, לא סתם לא מריחים שם את הסירחון שעולה מניגודי העניינים ומהשחיתות במחשקים, הרי אם היה מדובר בסיגרים לנתניהו, היו נפתחות כבר 10 חקירות בכל קצוות תבל, או אם היה מדובר בעוזרת בית בבלפור, חוקרי לעבר ב-33 כבר היו בעומק החקירה. זו שערורייה, לא ביבי, לא חוקרים, רק מתייחים, פשוט בושה. טוב, האמת שקצת לא ברור למה לקח להם חמישה חודשים עד שהם אמרו שהם לא בודקים את זה, המשטרה לא בודקים את פרשת הממד החמישי, ומעבירים את זה לרשות להגבלים עסקיים, או שצריך להגיד רשות לתחרות, מה שזה לא יהיה. עכשיו, בסדר, יכול להיות שבאמת המשטרה יש לה בעיה לבדוק את זה בעצמם, כאילו, הם לא יכולים לבדוק את עצמם. יש פה איזה עניין. אתה יודע מה יש פה? יש פה הודעה על זה שאין איזונים ובלמים ראויים על משטרת ישראל, כי לכאורה היה גוף שהיית אומר, אוקיי, במקרים כאלה אליו הולכים, אבל אין גוף כזה. מחש בתיאוריה, למה מחש לא חוקרת את זה? כי זה אזרחים. לא, כי זה אזרחים. מעורבים בזה גם אזרחים, בסדר, תשנה את זה. הם יחקרו את ההיבט האזרחי, עזוב. אין פה, לא על הפרקליטות ולא על משטרת ישראל, שום פיקוח ובקרה רציניים, ובגלל זה הם משתוללים, בגלל זה הם עושים את מה שהם עושים. בדיוק ההפך. והצד השני זה עוד מעט נדבר על גל הירש. ההפך, ההחלטה של היום רק מוכיחה בדיוק ההפך מה שאמרת. כמובן שזה ביזיון שלקח להם כל כך הרבה זמן להגיד את זה, אבל עצם העובדה שהמשטרה אומרת, אני לא צריכה לבדוק את עצמי או את מכרז שהיה קשור לתוכנה שאני אמורה להשתמש בו, היא בדיוק ההפך, היא ההוכחה שיש איזונים ובלמים. איפה? ושיש הפרדה השנייה. אז תעביר את זה למישהו אחר. הנה, היא מעבירה את זה לרשות התחרות. ועכשיו, אגב, לגבי שאלתך, למה מחש אתם בודקים את זה? בגלל שמחש, א', לא יכולה לבדוק את האזרחים שמעורבים, וב', אין לה את המומחיות שיש לרשות התחרות. הפוך. ולרשות התחרות יש מומחיות? בוודאי. בעניינים האלה, בוודאי. הרי זה כל העניין הייתה שם שאלה, אם יש שם הגבל עסקי. כן, זאת בדיוק השאלה. רשות התחרות הזאת למעלה. מה זה רשות התחרות? רשות להגבלים עסקיים. לא רק, ביני, אבל אתה לפני שני אייטמים קבלת פה על החוק של תקנות לשנת חירום של הקורונה. איך יכול להיות שהכנסת לא מפקחת על זה? ואנחנו שומעים פה מהשמאל השכם והרב, איך יכול להיות שהכנסת לא מפקחת על כל איזה, אתה יודע, החלטה בענייני הקורונה? הכנסת היא הגוף הזה, אתה יודע, פתאום נזכרו השמאל שיש דמוקרטיה. מה פה? למה הכנסת פה לא מפקחת? ואתה יודע מה כואב לי? לא הבנתי, הכנסת צריכה לחקור? זה התפקיד של המשטרה. מה כואב לחבר על זה? לא, בלה, לא צריך להביא את התאום. מה שכואב לי זה שאנשים האלו פוסקים בחיי אדם. אנחנו יודעים ביהדות, יש כזה דבר, תלמיד חכם שנמצא רבב על בגדיו, שיתלה את הבגד מה שנקרא, וייצא שלא ידון בדיני נפשות. אנחנו רואים את זה במשפטי ביבי, יכול להיות ששווה כל משפטי ביבי כדי שנראה. אבל אין ממנים פרנס על הציבור עם הקופת שרצים מאחוריו. זה א', טוב, זה אתה יותר חזק ממני, באמת רואות. בין החוטות הגלה בקיאות רבה. לא, אבל זה לא הנקודה, אתה חושב שהם פוסקים בחיי אדם. לא, אבל ברל, לא הבנתי את הטענה. אתה הלכת פעם לבית משפט. אתה יודע, אתה מגיע בפורים, שזה התפקיד שלו, לחפש. איסדרים בעבודת המשטרה. מערכת המשפט בישראל לא לקויה, רק בנושא נתניהו. אוקיי, אנחנו לא הולכים לתביעות מוסריות בגלל זה. מתן פלג לא דיבר, בבקשה. בבקשה, אדוני. אני, דבר אחד אני לא מבין, באמת לא מבין. מי שהיה פה מעורב זה המפכ"ל, נכון? כן. שייך.
למה מח"ש לא בודקים את זה? זה קלאסי עבודה. כי הוא אזרח, הם לא יכולים לבדוק את זה. אבל זה נבדק על דברים שנעשו. הוא היה אז בתפקיד. לא, העניין הוא החברה האזרחית ובני גנץ והיורים שלהם. אבל הוועדה לביקורת המדינה או ועדות מסוימות בכנסת שחוקרות כל הדברים כאלה, לא יכולים לבדוק את זה. אם זה דמוקרטיה והכנסת צריכה לפקח, היא צריכה לפקח גם כן על הדברים האלה. תגידו, מסמך יצחקי, רגע, ביני, רגע, ביני, התפירת התיקים של גל הירש, כל אין ספור העיוותים והסילופים בחקירות נתניהו. תגיד לי, מי בודק את כל הדברים האלה? מי בודק את כל הדברים האלה? אף אחד לא בודק. אבל אתה מבלבל את השכל, כי היום הפרקליטות הודיעה, שהיא מעמידה אותו... רגע, גל הירש מדבר... תגיד לי, אתה קרוע! פתחו על שוחד! טוב, בואו נמשיך, עזבו, בואו נמשיך, בבקשה. תן בזה. ביום שישי האחרון ישבתי והצגתי ראש הממשלה את עיקרי התוכניות, וכרגע אני רוצה להציג לכם את התוכנית המלאה, אותה הגשתי בבוקר לאנשי ראש הממשלה. התוכנית הזאת היא בעלת ביצוע, ואני כולי תקווה שראש הממשלה יאמץ את התוכנית הזאת, היא בעלת יישום. טוב, בואו נדבר קצת על מה קורה פה. ראש הממשלה לקח את הסמכויות לעניין הכלכלי, מבקש מניר ברקת להביא תוכנית. יכול להיות שפה הוא מוריד לרד חפת שר ישראל כץ. בינתיים יש מצא, יש המון ביקורת על משרד האוצר שלא מעבירים את הכסף. המשק בקריסה, אנשים אין להם לחם. מה קורה? ביביסטים, תגידו לי, מה קורה פה? אתם מבינים מה קורה? אין שום בעיה בלחשוב מחוץ לקופסה ולעשות איזה מישהו שאת התפקיד שלו לעשות איפכא מסתברא. הכל בסדר. בסוף יצטרכו לעשות פה שני דברים. משילות במיטבה. אחד, יצטרכו לשחרר כסף לכלכלה. היה פה עשור שבו הורידו את יחס החוב תוצאה חוץ מהשנה האחרונה. למה הוא לא משחרר? עשור... למה הוא לא משחרר? שנייה, הרי זה גם מצד שני גם... אלף משחררים. הכי יעזור לו. צריך לקצר תהליכים לשחרר את הכסף שידחוס לכלכלה. מצד שני, אי אפשר יהיה פה, הרי בסוף מישהו יצטרך לשלם על זה, זה הילדים שלנו במיסים שהם ישלמו כשיקחו להם אחוזים טובים. אבל זה מצב חירום, ארץ. נכון. אז מצד אחד צריך לשחרר, מצד שני צריך לקצץ, כמו שאמרתי קודם. יש מקומות שבהם אפשר לקצץ במגזר הציבורי. לא יכול להיות שאנחנו נמשיך לשלם פה 70,000 שקל בחודש, כמו כלום, לעשרות אלפי אנשים פנסיה תקציבית, ורק המגזר הפרטי יישא בנטל הזה. יש איפה לקצץ, זה צריך להיות הצד השני. אני חושב שמבין כולם פה, אני עצמאי אולי היחידי, ויש לי עובדים. אני גם פרילנס. אני עצמאי. אתה גם פרילנסים. אוקיי, לא משנה, אני מחזיק עובדים, ואני הוצאתי לחלט, חלק פיתרתי ושלחתי, שבוע שעבר החזרתי אנשים. אנחנו, יש פה כמה דברים שהם באמת, אתה מרגיש לפעמים שמתנהל חלם. א', הנה, אני אתן לך דוגמה מהחיים שלי, ואני לא בא פה לקטר, אני מבין שהמערכת מורכבת. אני, איך שהתחיל הקורונה, מיד הלכתי, גביתי את כל החובות שאנשים היו חייבים לי. בהיסטריה, באמוק, אנשים היו חייבים לי. העורך השמון אומר לי, תשמע, אתה לא רשאי לקבל. למה? כי במאי השנה קיבלת יותר, לא היה לך ירידה של 25% ממאי שנה שעברה. אתה מבין שזה, הפסדתי את שתי הפעימות. וואלה. ולא הרווחתי יותר כסף. בגלל שגבית החובות. כן, כי זה נכנסתי עכשיו. תבדקו מתי חשבוניות, תבדקו מתי יצא הפרויקט. זה בדיעבד אתה תוכל לעשות, בזמן אמת אף אחד לא יוכל לרדת איתך על כל חשבונים. יכול להיות, אני לא בלעניין, אבל זה מרגיש שלא מיליון עצמאים. דבר שני, תיתנו כסף שיביא עוד כסף. תיתנו לנו סתם, לא סתם מענקים, תיתנו לנו כסף. כסף, פשוט כסף. לא, בדיוק הפוך, ינון, לא, זה מה שאני אומר. תנו לנו תקציבי פרסום, תנו דרך להחזיר את העובדים. אבל אין מפרסמים, מה זה תקציבי פרסום? לא, לא נכון, יש הרבה שנים הרבה עצמות, אני לא רוצה להיכנס פה עכשיו לכל הזה. אבל חברים, זה קשור לעובדה שנתניהו עוקב. לא, אני אומר לעסקים, תתנו, לעסקים תתנו, תתנו דברים שיכולים לאפשר להם להביא עוד כסף. אל תחלקו סתם כסף. ברלה, קודם כל, באמת ליבי אליך, לא בציניות, אני באמת על כל העצמי. אבל אחי, אבל צריך גם, בוא נתחבר שנייה לנושא של השיחה. הנושא של השיחה זה הפרטאץ' הרגיל, שראש הממשלה... פרטאץ'. כן. קבל, שראש הממשלה נתניהו עוקף את שר האוצר שהוא מינה, אז בשביל מה הוא מינה אותו? מה זה המשילות הזאת? מה זה הבדיחה הזאת? לא, בניר ברקת בא... בניר ברקת בא... בניר ברקת בא... אין בעיה, אבל שיתאם איתו. אתה מבין שאני כאזרח רואה את זה, ואני אומר, יד ימין, לא יודעת מה עצמו נוסע. אתה יודע מה אני מסכים איתו? כן, זה גם משהו שהפריע לי ברמת הסגנון. תשמע, בכל זאת, יש במשבר כלכלי מאוד גדול, לא היה כדוגמתו, משבר ביולוגי של מחלה שלא הייתה כדוגמתה, ויש פה בעיה של... אז לא, בחברה פרטית, בחברה פרטית, המנכ״ל לא יכול להגיד לשני סמנכ״לים. תוכניות, מה הבעיה? קשה לך לפעמים לשמוע ביקורת. אני חושב, הייתי מצפה מניר ברקת לעשות את מה שהוא עושה, אבל לבוא עם התוכניות האלה גם לשר האוצר וגם לראש הממשלה. טוב, יש שם מתעניינים אישיים, אנחנו ראינו את זה כולנו. ההתמכרות הזאת לסגנון של הרשת החברתית ומבחירות לבחירות, שמע, זה לא בריא. זה לא בריא, ואז האזרח אומר, שמע, זה לא נראה טוב. אני לא, יותר מדי אנחנו מתרגשים משטויות, מנראות, מאסתטיקה, פה במהות, אם יש הצעות טובות, צריך לה... האירוע שאנו מקיימים היום הוא אירוע טקסי. לצערי, אין זה האירוע הטקסי היחיד. גם הבחירות לכנסת הולכות והופכות לאירוע טקסי. מין טקס משונה שכזה, בו אנו, אזרחי ישראל,
בוחרים את נציגינו לכנסת רק כדי שאחרים יחליטו במקומם. אוקיי, טוב, יריב לוין הוא איש רציני, עם אג'נדה ברורה בעניין של המתח והיחס בין הרשויות. אתם, אולי תתחילו אתם באמת הצד שלכם, יש לכם סיי בעניין הזה. יאללה, ארז, תתחיל. מה אתה חושב? הכל כבר נאמר, חברים, כולם מבינים, גם מימין, גם משמאל, שמערכת המשפט היא מערכת בריונית, אנטי-דמוקרטית, מוטה, שלקחה סמכויות לא לה, לקחה סמכויות שבכל מדינה דמוקרטית שייכות לפרלמנט, בכל סמכות מדינה דמוקרטית שייכות לממשלה, אין עליהם איזונים ובלמים, הם ממנים את עצמם, אין ספור ניגודי עניינים, כולם כבר מבינים את זה. לשמאל זה מתאים, כי זאת הדרך שלהם להפוך את זה שהם מיעוט לאלה שמנהלים את המדינה. כולם מבינים את זה, עכשיו זה שאלה של כוח. אנחנו צריך לגייס את ה-63, 64, 65 ח"כים שיחזירו את הדמוקרטיה ואת האיזונים והבלמים. זה הכל, עד אז אתם יכולים להתאמם, זה לא דמוקרטיה, זו דיקטטורה שיפוטית, אוליגרכיה שיפוטית, זה הכל. ברשותך, תן לי לתקן פה כמה דברים שאני חושב שצריך לתקן. קודם כל, הם לא ממנים את עצמם, כמו שאתה יודע, יש ועדה לבחירת שופטים. די, נו, זה לא אוליגרכיה. די, שני נציגי הלשכה, שני נציגי לשכה תורכי הדין. שנייה, ביני, אל תבלף אותם. אתה מבלף, אתה לא מרמה. לא, תן לי לדבר. כי אתה מרמה, אתה מולי שולה. שנייה, תן לו. אני בניגוד אליך מלווה את, אני כתב משפט ואני מלווה בדיוק. רגע, תנו לו לדבר. ואני מלווה ממש בימים האלה את הנציג של לשכת עורכי הדין. ואני יכול לומר לך מידיעה. מידיעה, לא מאיזשהו שמוע, שגם הליכוד, גם כחול לבן ואפילו בלפור מעורבים בבחירת הנציג של לשכת עורכי הדין. אז אל תבוא ותגיד לי... אז בוא, עכשיו תן לי לעשות. עכשיו תן לי לעשות. זה קריטיק, איזה חייבים לדעות. בוועדה לבחירת שופטים מתמטית יש תמיד רוב לכס השיפוט. ולא לנבחרי הציבור. ממש לא, לפוליטיקאים. די, נו. ארבעה. אופוזיציה ולשפט... אבל אתה טועה, אחי, עובדתית, אתה טועה. אתה טועה, אתה טועה, כי אתה מרמה. כי אתה מוליך שולל, כי אתה מוליך שולל. למה אתה מוליך שולל? תן לי לענות לך. ארז, ארז. בוא, תן לי לענות. שני נציגי לשכת עורכי הדין... נו, הרגע דיברתי. עומדים וטוענים. בפני מערכת המשפט הם תלויים בהם. הם רוצים יום אחד אולי להתמנות לשופטים. אסור להם לטעון, אתה טועה. הפוליטיקאים מפוצלים. הפוליטיקאים מפוצלים. יש בהם ימין ויש בהם שמאל. זאת עובדה. השופטים מטעמים מגיעים בבלוק אחד לשלושה. אפשר לך חוק לשכת עורכי הדין אוסר על הנציגים. לא, לא, לא. אוסר על הנציגים של הוועדה להופיע. אבל תפסיקו לצעוק, ריבונו של עולם. יאללה, אפשר לנהל פה דיון. אני רוצה להקריא לך משהו. תראה, פוגלמן שישב ליד יריב לוין, אגב, הוא בוגר קרן וקסנר, כן, ב-2014, הוא פסל את חוק ההסתננות. ב-2017, הוא מאלה שביטלו שלילת תושבות למחבלים. יש פה כזאת רשימה. למה רות גביזון לא מונתה? למה אני אומר את זה? למה 11 מתוך 12 מועמדים של אהרן ברק, מי שמונה בתקופת אהרן ברק למועמדים שלו? למה? איך זה קרה? איך זה קרה? אתה טעית פה בשתי עובדות. הבעיה שאני שואל אותך פה לפינה. לא. אמרתי לך שהנציגים לא יודעים להופיע. אני רק רוצה להגיד לכם. מחר, רבותיי, בצלאל סמוטריץ' צייץ, מחר תעלה להצבעה במליאה דרישתי להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית לבדיקת ניגודי העניינים של העליונים, כן? מערכת המשפט לא מסוגלת לטפל בזה בעצמה, ותפקידה של הכנסת לבקר אותה ולתקן את הדורש תיקון. בצלאל לא, עוד לא סיים את דבריו. מצפה מכל מי שהזדעזע והוציא הודעות גינוי לתמוך ולהצביע בעד. לאייטם הבא, לאייטם הבא, ביד. מי צייץ? עד עכשיו, מה זה? טוב, זה פייסבוק שחסמו, מישהו כתב בפייסבוק בתגובה למישהו, כתב לו למטה, משה רוזיה, לא יודע, והוא כתב בפייסבוק, אסור לרשום שאין כזה דבר עם פלסטיני, להם מותר הכל. בקיצור, הם כתבו לו, התגובה שלך, שימו את זה רגע עוד, התגובה שלך לא צייתה לכללי הקהילה שלנו לגבי דברי שטנה, כן? אף אחד אחר לא יכול לראות את התגובה שלך. בקיצור, חסמו אותו לשלושה ימים על זה שהוא אמר שאינם פלסטיני. כן, מטורף. פייסבוק זה בכלל הפך להיות דיקטטורה... לא, זה 1984 הדבר הזה. לא יאומן. והכי מצחיק, שזאת האמת. כן. אתה לא יכול לכתוב את האמת. אמת עובדתית. כן. שאסור לכתוב את זה, יצנזרו אותך. אמת תגיד על ישראל, אתה יכול... אם תכתוב את זה, יצנזרו אותך. זה מה שהוא ציין, וזה נכון עובדתית. זה דבר מדהים. לא הדבר כזה. הקטע גם כן עם פייסבוק, ואני אומר את זה כבן אדם שמתעסק בפרסום, הם האנשים שהכי חצו את, אתה יודע, את כל ערכי השמאל, חופש הפרט, חופש, אתה יודע, האדם, חירות הלב.
זה הערכים המדומים אחריך. אני יכול לעקוב אחריך, לטרגט אותך, לעקוב אחריך, גם שתיכנס לאתר של מס הכנסה, אני אשים לך את הפרסומת שלי, כן? ואנחנו משתמשים בזה ומתפרנסים מזה. אין להם שום ערכים בקטע הזה, ובארצות הברית כן היה על זה דיונים וכולי וכולי. מתי הם נזכרים בערכי השמאל המסורתיים? זה לא ערכי השמאל, במה אתה אכלת לוקש? ערכי השמאל זה מדינה, ממשלה גדולה שמפקחת לך. בפוזיציה לפחות. די, אכלת את הלוקש, הם לא מאמינים בחופש ביטוי. אין להם אפילו את הפוזיציה, אתה יודע, של אפילו שמאל עולמי, כן? של חופש ביטוי. שמאל זה כלכלה מתוכננת, זה לנהל לך את החיים עד המילימטר האחרון, איזה חופש. די, אכלת פה לוקש אחד גדול. ארז, אנחנו יוצאים להפסקה. אולי יש לי פה אוזנייה. אתה צועק לי פה לתוך האוזן. בוא, אתה יודע. תוריד איזה שלוש אוקטבות. יאללה, פרסומות. תגיד לביבי שישלח עוד מישהו פעם הבאה. כותרת עכשיו בוויינט, אנחנו הפטריוטים מ-9-10, תודה שחזרתם אלינו. כותרת בוויינט, חוקרת זכויות האדם של האום קובעת שהתקיפה האמריקנית שבה נהרג הגנרל האיראני קאסם סולימני בינואר, הפרה את החוק הבינלאומי. נו, לא רק המשטרה לוקח זמן, אתה רואה? איזה יופי, איזה יופי. ארצות הברית לא הצליחה לספק הוכחות משמעותיות שמעידות על מתקפה מיידית או מתמשכת נגד האינטרסים שלה. מה היינו עושים בלי טראמפ? מה היינו עושים בלי טראמפ בעולם הזה? הבית והכותל המערבי, המקומות הקדושים לעם ישראל, יישארו תמיד בריבונות ישראל. על הממשלה להבהיר את זה לכל גורם זר שמנסה לקעקע את האמיתה הזאת. טוב, אז ירדן נזפה בישראל, תשימו לב רבותיי, ירדן נזפה בישראל וטענה, הוואקף אחראי על הכותל המערבי של אל-אקצה, ככה הם קוראים לזה, ירדן שלחה מכתב מחאה רשמי לישראל על העבודות בכותל המערבי, השייך לטענתה למוסלמים בלבד, ואני אומר, זה חלק מעולם השקר. דיברנו מקודם עם, עם פייסבוק, עם זה שאסור להגיד שיש, שאין דבר כזה עם פלסטיני. עכשיו הערבים טוענים שהכותל זה בעצם שריד מקדשיו. אך לפני שני אייטמים, יריב לוין, יושב ראש הכנסת, אמר שמי שמפריע לריבונות הישראלית זה בגץ, והוא ראו איזה פלא, לדעתי מי שמפריע לריבונות של מדינת ישראל זה דווקא כנסת ישראל, ולא אף אחד. למה? לא הבנתי את הקשר. כי אפילו אני, כן, אפילו אני חושב שהמכתב הזה הוא חוצפה, ואני חושב שהר הבית צריך להיות פתוח לכל הדתות, לכל שלושת הדתות, כחופש דת. לנוצרים אין שם הרבה מה לחפש. תעשה, אל תרים לי ותעשה. לנוצרים אין שם הרבה מה לחפש. אם הוא רוצה, נוצרי רוצה יעלה, תן לו לעלות. אבל העניין הוא עוד פעם. לא, יש להם את אל-אקצה, ליד המקום של המקדש. אל-אקצה זה בכלל לא באזור של בית המקדש. העניין הוא שממשלת ישראל היא זאת, שעם כל הכבוד, לא מכילה את, את הריבונות שלה כמו שצריך במקום הזה. והיא זאת שמאפשרת... לא להאמין שאני מתחבר למה שביני אומר, ואני רוצה להגיד פה משהו ממש לא מצגיד את המושני ביביסטים, אבל אני אומר את זה. אני מעריץ את ביבי. וביבי הצליח בסייבר ובמדינאות וקשרים עם עולם וכו' וכו'. בפרקטיקה של הציונות, של עוד דונם ועוד עז, בנימין נתניהו, בעשור של הממשלה שלו, נכשל. אנחנו רואים את זה בשטחי C, אנחנו רואים את זה בנגב, אנחנו רואים את זה בגליל, אנחנו רואים את זה בהר הבית. בפרקטיקה של הציונות, כישלון חרוץ. אני אשמח אם... בנומטורים, נתניהו התקפל עם הזנב מתחת, ואיבדנו ריבונות. אני גם אשמח רק שלפני שאתה יורה משפט, אל תגיד לי ביביסטה ביביסטה. אני מעריך את נתניהו. לא, באבא, אני בטוויטר שלי כתוב קודם ביביסטה. רגע, בואו נסגור פעם אחת ולתמיד. אסור להגיד ביביסט, אני ביביסט. אני ביביסט. אני בעד ביבי, אני ביביסט. אבל כל דבר. אתה בטוויטר שלי כתוב קודם יהודי ואחר כך ביביסט, אז אני ביביסט כמוך, אבל מותר להעביר ביקורת. ראש ממשלה הוא דעה פוליטית, הוא לא מרכיב תרבות. כל עוד נתניהו מציל את המדינה מיכאל חי, אני אצביע לו ואני אעריך אותו. ואם לא, אני אצביע למישהו אחר. ודאי. לענייננו, צריך להבין משהו. זה נכון שמלך ירדן חייב לשחק את המשחק הפוליטי הפלסטיני, כי הרוב בירדן הוא פלסטיני, והוא מפחד שעשו לו הפיכה, ולכן הוא עושה את המס פתיים הזה. מצד שני, כשהוא מדבר על מה שקרה אל בורק, כן, הכותל המערבי, והוא מדבר על זה כחלק מהר הבית, הוא למעשה זה גם לשדר מסרים לתוך ערבי ישראל ולתנועה האסלאמית פה בארץ, אוקיי? שהוא מסתכל על, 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 על אקציה במובן הרחב של המילה, ולמרות שאנחנו צריכים להגיד טוב, הוא משחק את המשחק, לא, אני חושב שצריך לדפוק על השולחן ולהגיד לו תירגע. והמכתב הזה... אז הנה אנחנו אומרים לך, פז, אדוני, תירגע, המלך, תירגע. כן, בטח בתקופה שמדברים על תוכנית המאה והחלת ריבונות, כן או לא, למשל... בוא, הוא רוצה... המלך עבדאללה, חמש דקות פרי ישראל, הוא גומר באחורה של הטנדר כמו קדאפי. שיפסיק לבוח. ודאי, כן. הוא לא ישרוד דקה בלי ישראל. אבל אתה לא יכול לנתק את זה מהסיפור של כל מה שקורה. חמש שנים מאז החלה החקירה, פרקליטות מיסוי וכלכלה הודיעה היום על הגשת כתב אישום בכפוף לשימוע בעבירות מס נגד תת אלוף במילואים גל עיר, שהוא שלושה מעורבים נוספים בפרשה.
כזכור, תחילתה של הפרשה באוגוסט 2015. אז הודיע השר לביטחון פנים גלעד ארדן כי החליט למנות את הירש לתפקיד מפכ"ל המשטרה. זמן קצר לאחר מכן דווח כי נפתחה בדיקה בעניינו. העינוי הדין במדינה זה משהו באמת יוצא דופן. כמה שנים בן אדם סובל, אם הוא לא היה, אם לא היו רוצים אותו להיות מפכ"ל, בכלל לא הייתה שום פרשה, לא היה שום דבר. רצו שהוא יהיה מפכ"ל, הכניסו אותו לקלבוש כמעט, עשו לו בלגנים, עכשיו עברו שנים. מתי זה התחיל? ב-2015? שוחד, שוחד. השם ישמור ויציל בסוף על איזה משהו של ענייני מס. בילי, תתחיל. טוב, קודם כל אני מסכים עם העינוי דין, זה באמת בושה וחרפה הדבר הזה, וגם הנציב הביקורת על הפרקליטות, הוא נכנס בה לפני כמה שבועות על הדבר הזה, ועל העניין הזה שזה לא יכול לקחת כל כך הרבה שנים, הדבר הזה שאתם בודקים תיקים ולא מגיעים להחלטות. בעניין הזה אני חושב שזה ממש מוצדק הביקורת. אבל אני לא חושב שהביקורת היא מוצדקת על העובדה שבסוף ירדו משוחד לעבירות מס, הדברים כאלה. בסופו של דבר יש פה אישומים חמורים, שוב, אישומים, חזקת החפות, לא קרה שום דבר, והיום באמת גל הירש... למה זה צץ שוב? שנייה, רק תקח. שקוש, אני נגדו כלום. אין עוד כלום, זה קשקוש מקושקל. למה זה תמיד צירופי מקרים כאלה שכשמחפשים מפכ"ל פתאום... לא, לא יכלו להודות. זה היה לשוק. לא יכלו להודות. שהביאו חקירה מפכ"ל. אני רוצה לענות למתן. אז הם פיצו איזה משהו מקושקש, מצאו איזה משהו, הפכו כל אבן ובסוף גם מזה ירדו. בסדר, זה היה בבדיקה, תראה. זה היה בבדיקה הרבה מאוד זמן, וזה בדיוק מה שאמרתי. זה לא שזה צץ עכשיו, זה היה כל הזמן מה שנקרא על השולחן. זה כל הזמן היה, לקח להם המון זמן, וזה אני... כמה עדי מדינה אתה מכיר בתיקים דומים? כמה עדי מדינה בתיקים דומים? בתיקים כאלה בדרך כלל. על עבירות מס מלפני 12 שנה. בתיקים כאלה בדרך כלל יש רק עדי מדינה, כי אין דרך כלל הרשימה. די, תן לי תשובה, תן לי תשובה, תן לי דוגמה, תן לי מקרה של עדי מדינה. מה הטענה, ארז? מה הטענה? הפכו פה כל אבן, כי לא יכלו להודות לפני 5 שנים. נירתנו מועמד למפכ"ל, ואין פה כלום. עכשיו, במה שהם בדקו באמת, במה שישים אותו, אין כלום. אבל הוא לא המנשם היחיד. אז הם עצרו, לכאורה. נכון, יש תחושה של סינדלים. יש בעיה בקבלות על דברים שהיו... גם מזה לא יישאר כלום, אני אומר לך, בדוק. אין, זה קשקוש מקושקש. הם לא יכלו להודות שהם ירדו. ומי שמכיר את זה. על כלום, אז הם הביאו את השטות הזאת, והפכו כל אבן כדי להביא את השטות. עד מדינה על עבירות מס מלפני 12 שנים, כשבכלל חיפשתם שוחד, תפסיקו לגלל. זאת הבעיה המון פעמים בתיקים כאלה, שכשהמשטרה שמה את כל יוקרתה על איזשהו תיק, ופתאום מתגלה שאין כלום, אז היא מתמכרת אליו, היא חייבת להוכיח אותו. מזכיר גם עם את נתניהו, כן, אותו דבר, ובסוף יש פה בעיה מאוד חמורה. וזה בדיוק אותו סיפור. הרגע שאתה נכנס לתוך המעלי, הרי אף אחד פה לא צדיק. הייצאו לך, אתה לא דיווחת על החשבונית ב-2009, ולא אמרת שלום לשכנה במדרגות ממול, אז זה כבר... יש ספר שנקרא בצוות המשטר. מה זה אומר בצוות המשטר? המדינה הזו הוקמה כמדינת שמאל, מפאיניקית, סוציאליסטית. עשו פה כל כך הרבה חוקים שכולם עבריינים. עכשיו השאלה, איפה, על מי אתה משקיע מספיק משאבים כדי לנסות לתפור את זה, כדי שתמצא את זה? במדינה מתוקנת זה לא צריך לקרות. אני רק רוצה לציין. צריכים להוציא מהחוק בכלל את הדבר הזה שאנשים הולכים על עבירות מס לכלא. הייתה סופרת ילדים, שהיא לא הגישה דברים בזמן, והרי עולה לך שם הכנסות, מי כמונו יודעים, ועולה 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 ועולה. בסוף הלכה לכלא על עבירות מס, אבא שלה נפטר, והיא לא הייתה בלוויה שלו, אפשר לעשות את זה גוגל, לא זוכר, הייתה ראיה. זה סיפור באמת נוראי, אבל... לא, יש הרבה סיפורים, גם אמא של... גם אמא של... זהו. סיימנו את ההקראה, הגעתי לשפי, ואנחנו ממתינים למשטרת ישראל שתבוא לעצור אותה. יש פה המון חברים, שותים קפה, אני מתעסקים מכינת הקפה, אספרסו. גם בעצמאלונים, אני אעשה, יש פה אספרסו. מי שרוצה אספרסו, הוא מוזמן לפני שהמשטרה מגיעה. הגיע הזמן לנצל את שפי. לחיים. לחיים. מצב רוח מצוין, כמו שאתם רואים. יאללה, נגיע המשטרה. טוב, שפי פז ודורון אברהמי, הפעילים המרכזיים בדרום תל אביב, ובית המשפט הורה היום לעצור את שפי, לאחר שהיא לא התייצבה לדיון בעניין שלה, והיא אמרה, חצי מהמסתננים לא מגיעים לדיונים במשפטים שלהם, ופשוט מבטלים להם את המשפטים. זהו, אז היא אמרה, אם זה ככה, אז אני גם בדרום תל אביב, אני לא מגיע למשפט. אבל אליה שלחו כמובן שוטרים לעצור אותה. בבקשה, רבותיי. אני רוצה להגיד. אנרכיה. המשטרה הגיעה? זה אנרכיה, ינון. עדיין לא הגיע, ממתינים. תעדכנו אותנו אם מגיע. לא אנרכיה, אתם אומרים פה כל שבוע. אני הייתי השבוע בדרום תל אביב, שנייה, ביני, תן לי רגע להגיד משהו. במקרה השבוע הייתי בדרום תל אביב, הזמינה אותי עמותת אחיית שהקים הרב וטינגר, שנרצח בכפר תפוח, לא משנה, הקים שם ישיבה והקים שם דברים. עשינו שם סיור, מה שאני רואה שם בהזנחה, אנחנו הרבה מדברים על המסתננים והשאלה אם אפשר להחזיר אותם, מי אפשר להחזיר אותם, אבל את דרום תל אביב הזניחו וויתרו. למשל, נתנו שם הרבה פתרונות, האם המדינה הייתה מביאה יזמים, שיקנו את כל הבניינים ג'יפה האלו, הרי זה במיקום מדהים מבחינה נדלנית,
ויבנו, והם הלכו למדינה, והלכו לשרים, והלכו לממשלות, ביקשו, בואו תעשו שירותי הרווחה שקורסים. זה לא רק המסתננים, כן או לא. למה בדרום תל אביב הכל יושב על הצוואר שלהם? לא, יש שם הרבה פיתוח של יזמים דווקא. חשוב גם להכניס את זה להקשר. אגב, זה יוזמות שהם דחפו אחרי. שהעניין הוא פה האכיפה הבררנית. אני הייתי גם בהקראה היום בבית משפט השלום בתל אביב, כי הכל, היא עשתה סוג של גרפיטי, מחאתי, עדין מאוד, עם מירב חג'אג', אימא של סגן שיר, השם ייקום דמה. הם עשו מחאה, למה? מול האיחוד האירופי, כי האיחוד האירופי מממן פה ארגוני תעמולה שמשאירים מסתננים פה בארץ, ארגוני משפט שמגנים על מחבלים. זה הקשר בין השתיים האלה, ומה שעושים פה זה החטא הגדול, זה החטא הגדול שצריך לדבר עליו. עכשיו, היא למה היא לא הגיעה? כי זה גם, אפרופו פרטאג', תשמע, הם עשו את זה נגד האיחוד האירופי. אגב, אני עוצר אותך. והם עומדים במשפט פה בישראל על משהו ש... אני עוצר אותך, אפרופו אכיפה בררנית, אני רוצה שבינתיים נראה תמונות של איך המשטרה לא נותנת דוחות למסתננים בדרום תל אביב. אפשר לראות את התמונות, בבקשה? אזרח נורמלי מרביצים לו, פה אפילו לא מרביצים, אתה מבין? אנחנו ראינו מה מרביצים, המשטרה בקה אזרחים, זה היה בהומור. חבל שאתם לא צוחקים, אבל בסדר. אבל דוחות לא נותנים. אבל לא צריך לדבר, בוא תן לי להיות קצת בן כספית, לא צריך לדבר בהכללה למשטרה, נכון? לא מחה את זה אתמול ברדיו, לא צריך לדבר בהכללה למשטרה, נכון? שיש דברים נוראים שנעשים וצריך לבדוק את זה וזה, אבל תן לי... אבל אפילו סגל מהסרושה. למה בבני ברק את האדמור מברדיצ'ב הכניסו לו מכות לתוך הניידת, ופה מסתננים לא נותנים להם. רמות. למה? זה תסביר לא, לי. זה לא, אבל לא יודע. אפילו סגר לא עשו. זה מה שאני אומר שהמדינה ויתרה על דרום תל אביב. אגב, כל היזמים והדברים, זה בדברים שבאו אחרי זה, לא העירייה, לא הממשלה. אבל אתם אומרים... ביני. אתם אומרים משילות, ואתם אומרים כל הזמן שאתה רוצה ריבונות, ושלא יהיה בלגנים בבזורה הבדואית, ושביפו תתייחסו לערבים. נכון. אז אתה גם צריך לבוא ולהגיד ששפי פז, כל הכבוד, אסור לה להפר הוראה אם זה אנרכיה, סליחה, אם אנחנו אומרים שזה לא אנרכיה, אז עד הסוף, אז כולם צריכים ללכת לבית משפט ולהיאבק שם, וזה בסדר, שתיאבק שם. זה לא הוגן. ארז. החוק פה לא נאכף על מסתננים, הוא לא נאכף בהרבה מאוד מקרים ביחס למגזר הערבי, ביחס למגזר הבדואי. לא נאכף, הוא גם לא נאכף על עבריינים משמאל, הוא לא נאכף על מסיתים מול בלפור, הוא לא נאכף, אבל אנחנו צריכים להיות הפריירים היחידים, ואם יש איזה מחאה אקטיביסטית מימין, כולנו צריכים להסתייג ולגנות, יאללה, חלאס, גמרנו. זה חוק ה-20-80, פשוט על אלה שמכבדים את החוק. מציאץ. העליון החליט לדחות בקשת המדינה לדיון נוסף בפסק הדין בענייני מילת נשים. פסק הדין הפך במחי קולמוס מאות מיליונים לזכאים פוטנציאליים למעמד פליטות בישראל, ומרסק בכוונה תחילה את מדיניות ההגירה שלה. זוג מסתננים מפוקפקים קיבלו הזדמנות לערער 5 פעמים, אבל אזרחי ישראל בסוגיה עקרונית לא. כלומר, בעצם החשש ממילת נשים במדינות באפריקה יכול לשמש עילה לקבלת זכויות בישראל. וכשמסתננים ומחבלים עותרים לבגץ, זה שערים פתוחים, אבל אנחנו לא יכולים, וזה בדיוק, פה בדיוק נעלם את הריבונות ונעלם את הדמוקרטיה. יש לך פה ציר עוקף דמוקרטיה פר אקסלנס. ארגונים במימון של ממשלות זרות עותרים לבגץ כל היום. בגץ שמח לקבל את זה, כי אז הוא מחליט במקום הממשלה, ויש לך ממשלת על מעל כולם, ממש כמו באיראן, אגב, ממש כמו באיראן. ולכן יריב לוין, מה שהוא אמר, הוא כל כך צודק באייטם הקודם, לכן אנחנו בבעיה, והדמוקרטיה ישראל באמת בסכנה, בגלל ארגונים מממשלות זרות, ובגץ שיושב מעל כולם. אוקיי, טוב, ביני מילה. זאת האמת. מילה אחת, אני חושב שעם כל הכבוד, מי שלא בסדר זה הממשלה שלא מסדירה מדיניות הגירה, ולא בגץ. טוב, פרסומות, וטראמפ נגד הטיקטוק. יש פריירים שיקחו. נגד הטיקטוק, כן, תהיו איתנו. בטח. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ונחשו מה, תכף 10, אז יאללה, בואו, נמשיך. We've done all of these things with respect to Chinese apps on people's cell phones. I can assure you the United States will get this one right too, Laura. I don't want to get out in front of the president, but it's something we're looking at. Would you recommend that people download that app on their phones tonight, tomorrow, anytime currently? Only if you want your private information in the hands of the Chinese Communist Party. אוקיי, אז האמריקאים במסגרת המלחמה בסין מאיימים לסגור בין היתר גם אפליקציות סיניות, כולל טיק טוק. מלחמה מאתגרת, מעניינת, לא פשוטה, בים, איך זה נקרא שם, הים הסיני, יש שם מלחמות, עכשיו טכנולוגיות, מה, ארז, איפה אתה נמצא במלחמה הזאת, בצד של מי אתה? בצד של העולם החופשי, אבל תראו, יש פה מלחמת סחר, עוד לפני שהתחיל עניין הקורונה הגביר את הווליום הזה עוד יותר. השאלה באמת, אם טראמפ ינצח את הבחירות,
זה מה שאנחנו נראה לכל אורך ארבע השנים הקרובות, מאבק, ניסיון של ארצות הברית לשמר את ההגמוניה שלה כמעצמת העל. אגב, אני חושב שארגון הבריאות העולמי כבר הודיע היום או אתמול שהסינים רימו בעניין של הקורונה, רשמית. הסתירו, לא שזה מהונדס או הטענות האלה, אבל אם טראמפ ייבחר, המאבק הזה יימשך עוד ארבע שנים, ויש לארצות הברית סיכוי לשמור על המעמד שלה כמעצמת העל היחידה. אם טראמפ מפסיד, סין תסגור את הפערים, הדמוקרטים ירימו ידיים מראש, לא ינהלו את המאבק הזה בכלל. אני כואב לי פה החרבת הרשתות החברתיות. אנחנו רואים את זה בטיק טוק, אנחנו רואים את זה בפייסבוק, אנחנו רואים את זה עוד מעט בעוד כל מיני רשתות חברתיות. בואו ננסה לחשוב למשל מה היה קורה בעולם בלי הרשתות החברתיות. גם טראמפ לא היה ראש ממשלה, נשיא ארצות הברית. ובואו נחשוב דוגמה אחרת, למשל גירוש גוש קטיף שאנחנו מציינים עכשיו 15 שנה. אני חושב שאם היינו בעידן הרשתות החברתיות לא היה קורה, כי היה לחץ על השרים והיו מחשקים אותם. הרשתות החברתיות היו עידן, היה עידן נפלא, לא נכון, נתניהו לא היה מצביע אם בפייסבוק שלו כולם היו תוקפים אותו, איך יכול להיות שאתה מצביע בעד ההתנתקות? אני רק דבר אחד מפריע לי בכל... מחריבים עידן פשוט. רק מפריע לי דבר אחד בכל הסיפור הזה, שעם כל הכבוד אתם הרי תמיד אומרים שהימין הוא אביר חופש הביטוי, ושזה בכלל איזושהי תמיכה של הימין. להסיר אפליקציות, לדעתי, זאת פגיעה מאוד חמורה בחופש. לא, מה פתאום, אז הבנת את הסיפור. זה יכול להוסיף כמה תאים במוח של הילדים, באופן כללי, אם יסירו את הטיק טוק הזה. פה דווקא כשראינו את האייטם הזה, דווקא חשבתי שוב על הנושא עם ירדן. תשמע, יש לך פה גישה של ממשלה אמריקאית שמוכנה לעמוד על שלה, ויש פה אפליקציה שכנראה נכנסת ושואבת מידע. אם באמת לוקחים מידע לממשלה הסינית, אם הטענה היא נכונה, אם הטענה אז אתמול דיווחתי, העליתי איזושהי ידיעה קטנה בדמרקר שלא הרבה שמו לב אליה, אבל הידיעה הזאת בעיניי מסמנת את כל הפרטאצ' הישראלי. מחקר חדש של הכנסת קובע שהממשלה ורשות הטבע והגנים העמידו כנסות בגובה 2.56 מיליון שקלים לאנשים שפשוט זרקו זבל במרחב הציבורי. עכשיו תשאלו את עצמכם למה זה פרטאצ', כי כמה הצליחו לגבות מתוך ה-2.56 מיליון שקלים? כולה 209 אלף שקל, וכל זה נעשה בזמן שהמדינה צריכה לגבות מיסים כי היא רוצה לממן את ההוצאות שלה ולאפשר לנו לאזרחים. ארז. נהיה הכי קצר בעולם. שנים האחרונות ראינו פעם אחרי פעם שבית המשפט העליון עושה הכל כדי לקשור את ידי הממשלה והכנסת ולמנוע מישראל להוציא מכאן מסתננים בלתי חוקיים. היום נחשפנו שוב לעובדה שבית המשפט העליון מקנה מעמד ולמעשה מזמין לפה מיליוני מסתננים בלתי חוקיים נוספים. שורה תחתונה, זה או מדינה יהודית דמוקרטית, או שאנחנו נמשיך להידרדר בידי אוליגרכיה שיפוטית שתרסק, תרמוס ותבטל את זהותה היהודית של מדינת ישראל. אני ביקרתי השבוע בדרום תל אביב, הייתי אורח של עמותת אחיעד שהקים הרב אטינגר. ראיתי אנשים שבחרו מרצון, זוגות צעירים, לחיות בתוך האוכלוסייה האריתראית, הסודנית. ראיתי את מלחמות הפנים בין האריתראים לבין הסודנים. ראיתי את הרחובות שם שהשתלטו עליהם. ואני קורא למדינת ישראל ולכל עם ישראל בכלל, בואו לדרום תל אביב. יש שם עדיין קצת יהודים שנשארו שם, תחזקו אותם. יש שם מלאכים שגרים שם. אנחנו אסור לנו לוותר על זה. זה חבל ארץ לא פחות מהנגב והגליל. מדינת ישראל נמצאת תחת דיקטטורה שיפוטית, וזאת עובדה. אבל מי שאמור באמת לטפל בזה זה נבחרי הציבור. ופה אנחנו נכנסים, כי מי שבוחר את נבחרי הציבור זה אנחנו. ולכן, כשמדברים על רשתות חברתיות, וכשמדברים על וואטסאפים, וכשמדברים על מספרי טלפון, אנחנו מדברים על כלים להכריח את נבחרי הציבור שלנו ליישר קו איתנו. נבחרי ציבור שלא יפעלו נגד הדיקטטורה השיפוטית של בג"ץ, לא יהיו יותר. זה התפקיד של כל אחד מאיתנו. אוקיי, רבותיי, הייתה בטקס, הקהל מתבקש לקום על רגליו ושירת ההמנון. אנחנו נהיה פה גם מחר, לא, מחר לא, י"ז בתמוז, אנחנו נהיה ביום חמישי ב-9 בערב. אני רוצה להודות לכם, מתן פלג, ארז תדמור, ברל קרומבי, ביני אשכנזי, תודה לכם שהייתם איתנו שם בבית, אחרינו בועז גולנו עם האולפן הפתוח, ואנחנו כאמור נתראה ביום חמישי ב-9 בערב, ועד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב, ערב נעים, מעולה, ביי, אוהב, דקל.